להקים בית בישראל כל אחד מאיתנו רוצה. אבל איך עושים את זה בצורה הטובה והנכונה ביותר? בואו נלמד מיוסף הצדיק, מי שהיה אז הרווק המבוקש ביותר במצרים. עליו נאמר, כל הרוצה להתאר מסייעים בידו. איפה סייעו ליוסף הצדיק? הוא נזרק לבור, הוא היה בבית האסורים, הוא היה אפילו משרת בבית פוטיפר. אבל אחרי כל הניסיונות האלה, הוא הפך להיות מלך מצרים. פרעה החליט לעשות עד לו ידע כדי שכולם יראו את המלך החדש. ויוסף לאורך כל הדרך שומר את עצמו בקדושה ובטהרה, הוא שומר נגיעה, הוא לא מסתכל על נשים, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום ובכל פינה. בסופו של דבר, בסוף ההדלוידה הזאת, שכל נשות מצרים זורקות עליו רק זהב, הוא רואה קמע, הוא מרים את הקמע, ואז הוא מבין שהקדוש ברוך הוא שלח לו את הזיווג שלו. ביתה של דינה, אסנת, הגיעה למצרים, יוסף קורא לה, הוא נפגש איתה, והם מקימים בית. מה למדנו מכאן? מי שהולך בדרך השם, מי שישמור את עצמו בקדושה ובטהרה, הקדוש ברוך הוא יביא לו את זיווגו ההגון עד פתח הבית.